ותמיד הן מתחתנות עם נסיך או איזה מלך שמגיע מן הדרך. מחזרו גורלנו, לא יפה מאוד ביתנו, מכוערת במקצת, מכוערת עם יבלת. וקרחת מדהימה, מרסה נסיכתנו, רב אמר הוא גורלנו. ועכשיו, איך ייתכן? מה יהיה אם שום נסיך לא ירצה להתחתן? אז כנסו המועצה וישבו לעוץ עצה. איך תהיה הנסיכה? טיפ טיפה יותר יפה? טיפ טיפה! באנו כאן לפתרון, בעיות של ראש עגול. יש קרחת, יש יבלת, איך נוציא לאור אחרת? היי, פעם של שי! פעם. יש כאן בעיה קטנה, פתרון מיד נמצא. חכמים כמונו הם, לנו פתרון להם. פעם. קם זקן חכם אחד, את זקנו משך
ביד. וחשב עד מאוחר. וחשב עד שאמר. אין לי כל עצה אחרת לנסיכה המכוערת. אך מה? נזמין את התופרת שתתפור סמלה תפארת. אז מה? תהיה הנסיכה טיפ טיפה יותר יפה. טיפ טיפה. עם סרטים ומלמלה, רקומה זהב טהור מלפנים ומאחור. סמלה יפה. אבל מה? לא רוצה נסיכה. לא רוצה. גם בתוך סמלת תפארת, זאת אני כאן, זאת אני, ולא אחרת. נסיכה, חה חה חה, לקרחת מצחיקה. נסיכה, חה חה חה, מכוערת לא יפה. נסיכה, חה חה חה, חכמה מדהימה. שוב כנסו המועצה וישבו לעוץ עצה. איך תהיה הנסיכה? טיפ טיפה יותר יפה? טיפ טיפה. שהיה חכם יותר. וחשב עד מאוחר. וחשב עד שאמר. אין לי שום עצה אחרת לנסיכה מכוערת. אך מה? אם את הקרחת נכסה קצת במטפחת או בכובע מהודר, מקושט ומפואר, אז מה? יהיה הנסיכה טיפ טיפה יותר יפה. טיפ טיפה. צלחת מעופפת.
לכובע שלה אין אף תקווה, לא תחבוש לעולם הנסיכה. לכובע שלה אין אף תקווה, לא תחבוש לעולם הנסיכה. לכובע שלה אין אף... שוב כנסו המועצה וישבו לעוץ עצה. איך תהיה הנסיכה? טיפ טיפה יותר יפה? טיפ טיפה! כל הבחורות יהיו מכוערות, תהיה הנסיכה על ידן יותר יפה. רעיון ממש מוצלח! איך זה לא חשבו על כך? האם להמשיך
לחפש מבלי להתייאש? לא. מה אתם אומרים? לא! להסתפק במה שיש? כן! כן! האם נמצא את האחת? לא. שתתאים לתמור כפפה ליד? כן! שלכל סיר יש מכסה? לא! תראו לי חביבים, וככה אעשה! רגע! הרי אומרים... טובים השניים מן האחד. באמת טובים השניים מן האחד. אצא לי לדרך, עכשיו ומיד. ככה עברה לה עוד שנה בערך. עד שבא נסיך בן מלך. שחיפש לו נסיכה אמיתית שאין כמותה. אוי, ביט בבחורות שכולן, כולן קרחות. וחשב ש... האופנה בהחלט קצת משונה. ובכלל, כל הגבירות עם האף והקלחת, הפחד לא אמיתי. הן כולן צבועות. בחורות פה לתפארת, כל אחת נהדרת, אך אמת עוד לא מצאתי, בנסיכת אמת חפצתי. אך לפתע בין כולן חייכה לו הנסיכה בחיוך מתוק וחם, הכי מתוק שבעולם. הנה היא האמיתית, לא צבועה, לא מגולחת, לא מודבקת, לא מנופחת, אין בה שקר אף טיפה. אמיתית היא כל כולה. הנה יפתי, היא עכשיו כאן לצידי. יפתי המקסימה, עם קרחת מדהימה. את תנסעי לי? כן! יש לה אומנם קרחת, אך עיניה זוהרות כמו כוכב בשמיים, והאושר הוורוד לה לא אכפת לה מה אומרת המראה שעל הקיר. בעיניו של בן המלך היא יפה ונהדרת, היפה בבנות העיר. כי היופי ידידיי הוא כמו מסכה, מה שבאמת חשוב הוא מה שבתוכה.
Thank you.